רבנו אומר בספר שיחות הר"ן שעכשיו ראוי לקרוא ליצר הרע בשם חדש, המדמה. והרבה תלמידי רבנו, רבי נתן ושאר התלמידים שאלו את השאלה, מה זה המדמה שרבנו כל כך הרבה לדבר על זה ולהזיר אותנו מפניו, שזה הבחינה של היצר הרע החדש. המדמה, יש לזה כמה פירושים. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות שזה הדמיונות. וגם לדמיונות יש כמה רובדים. אחד, הבחינות של הדמיונות זה ההצפות בעולם הרגשי שלנו. שהיצר הרע גורם לנו להתפעל יותר מדי ממאורעות העולם הזה, לקחת את זה בצורה רגשית מאוד מאוד לא מאוזנת, ועל ידי זה בעצם הוא מצליח להפיל אותנו לכל מה שהוא רוצה. לדוגמה, שמישהו התנהג לנו לא בסדר והכעיס אותנו. אז בסדר, יכול להיות שבאמת הוא לא בסדר איך שהוא יתנהג אלינו. אבל אני לא צריך שלושה ימים לא לישון מרוב כעסים והקפדות על זה שהוא לא יתנהג לא בסדר. בפרט שאנחנו יודעים שאם הוא לא יתנהג לא בסדר, זה בעיה שלו, לא בעיה שלי, אם באמת הוא יתנהג לא בסדר. לכן, אומרים תלמידי רבנו, שאחד הבחינות בעניין של המדמה, זה הפעולה שהיצר הרע פועל בעולם הרגשי שלנו, ועושה לנו הצפות רגשיות עצומות, ועיקר הנפילה שלנו בהרגשה, ברוחניות, במעשים לא טובים, זה בא מצד ההצפה הרגשית.